אנחנו נמצאים בימי בין המצרים. השם הפסוק, כל רודפיה השיגוה בימי המצרים. יש כמה דברים שאנחנו נוהגים בהם, שני דברים. נדבר על הספרדים. מ-17 בתמוז עד 9 באב. יש שני דברים שנוהגים בהם מראש חודש אב עד התענית. ועוד שני דברים בשבוע שחל בו. שניים שניים יבוא אל התיבה אל נוח. שניים שנוהגים בהם מי"ז בתמוז, זה לעניין ברכת שהחיינו. אם רואים פרי חדש ואוכלים אותו, עיקר הדין זה היה צריך לראות בשעת הראייה, כשאני רואה. אבל נהגו להסמיך את זה בשעה שאדם נהנה מזה, אוכל את זה. פרי חדש, בימים האלו לא מברכים. בגד חדש, יש בגדים שאדם שמח בהם. קנה חליפה חדשה, קנה מקבעת חדשה, שמח בהם, חולצה טובה, לא של 20 שקל, חולצה טובה, מברך עליה ברכת שהחיינו. עכשיו, בבין המצרים, לא מברכים שהחיינו. וכן, זה דבר אחד. דבר שני, לא שומעים שירים מלווים בכלי שיר. נמנעים משמוע שירים בימים האלו. זה מי"ז תמוז עד ראש חודש. מראש חודש עד התענית, נוהגים שלא לישא אישה, אין חתונות, משנכנס אב ממעטים בשמחה, וגם כן לא אוכלים בשר, בשר בהמה ובשר עוף. שבוע שחל בו, אסורים להתרחץ במים חמים, ממילא להחליף את הבגדים, בגדים מכובסים, ואסורים גם בתספורת, אסור להסתפר ואסור להתגלח.